הלו. ערב טוב ומבורך. מדבר הרב סגל מארגון יד לאחים. שלום. שלום, את זוכרת בטח שיש לך איתנו שותפות? נכון. רצינו לבשר לך את הבשורה המשמחת. ברוך שהחיינו וקימנו והגיענו לזמן הזה, עד זו שזכית בספר התורה. לא נכון! אשרייך ואשרי חלקך שזכית. וואי, שימחת אותי, איזה כיף. תודה רבה, מתנה לחג. תודה, תודה, תודה. אני מודה לבורא עולם שזיכה אותי החג הזה בשמחת תורה, זה הדבר הכי גדול.